הרב מיכאל קנטרוביץ' כיהן כרב קהילה בקנדה, באנגליה ובאוסטרליה. הוא נולד ב-1943 בכפר סילבר למשפחה ציונית לא דתית ושב אל היהדות בכוחות עצמו, בהיותו בן שבע. הקשר שלי עם הרבי התחיל הרבה לפני כן, כאשר הייתי בן 15, עדיין, שהייתי עדיין בכפר סילבר. בתור ילד... אמנם אני מבית ליטאי, אבל יש בי לחלוכית חסידית. וכל החצרות של האדמו"רים וכל השיטות שלהם בעבודת השם, הם, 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 תפסו, את ה, הם, הם תפסו את הדמיון שלי. אני הייתי מאוד מאוד מעוניין, הייתי מאוד, איך שאומרים באנגלית, It captured my imagination, זה צד את הדמיון שלי. ועל כן כתבתי לרבי מכתב, וביקשתי מהרבי במכתב הזה עיצה. הואיל ואני נמצא במקום שאין בו יהדות, והואיל ואני אדם דתי, כיצד עליי לנהוג עם uh, מניינים, מדי יום, uh, מה לעשות בשבתות, uh, מה לעשות uh, וכולי. והרבה ענה לי במכתב, וענה, ואמר לי שמה שאני עושה זה דבר גדול מאוד, שאני מפיץ יהדות בין ילדים חילונים, שאינם יודעים מה זה יהדות, והוא עודד אותי, וכתב לי, אני אינני זוכר כרגע את, ה, את, את הלשון שבו הוא אמר לי את זאת, משום שעברו כבר הרבה מאוד שנים מאז, למעלה מחמישים שנה, אבל אני זוכר שבתור ילד מאוד התלהבתי. אני הייתי המום, לא ציפיתי לתשובה, והדבר הזה, המכתב הזה, היה נר לרגליי מאז ועד היום, ולמעשה נתן לי דחיפה. Uh, לעשות את מה שעשיתי בכל הקהילות בהן שרטתי. כשנסעתי למונטריול uh, להתחתן, uh, אנחנו, uh, השוור שלי, זכר צדיק לברכה, היה חסיד אנטניר. הוא היה ניצול שואה, הוא בא לאמריקה מהמחנות באירופה, ו, ולא הי, לא הייתה חסידות אנטניר וגם לא חסידות ויז'ניץ. באנטניר זה גזע ויז'ניץ, ולכן הוא נדבק ללובביץ' ושלח את בנו ללמוד בישיבת תומכי תמימים במונטריאול והיה לו קשר uh, רציני מאוד עם הרבי זכר צדיק לברכם וגם שלח לרבי מכתב שהודיע על הנישואין שלנו והוא עמד על כך שאני אסע לרבי ליחידות. במהלך היחידות הרבה שאל אותי שאלות הוא שאל אותי מה בדיוק עשיתי בכפר סילבר וסיפרתי לו על בית הכנסת שהקימו אותי ועל לימודי התורה שנתתי ועל תהלוכת ספר התורה שהכנסתי ועל ארון הקודש שבניתי ועל על, על הקידוש שערכתי בכל ערב שבת ולאחר מכן שאל אותי הרבה על בדיוק מה עשיתי בצבא וכמה זמן למדתי עם הרב גורן ומה למדתי עם הרב גורן ועם הרב שולמן, זכר צדיקים לברכה, ואיזה חומר למדתי. הוא שאל אותי שאלות מפורטות ועניתי לו תשובות מפורטות, וכאשר החיל אותי ללכת אחורנית בתום ה-17 דקות, פתאום נזכרתי שבקווית לא... לא הזכרתי נקודה אחת, והיא, לא ידענו מה לעשות, להישאר במונטריאול או לנסוע בחזרה ארצה. אז אמרתי לרבי, רבי, בוסי בכוח ארץ ישראל? אז הרבי הסתכל עליי בעיניו החודרות, ואמר לי, מבית זה נוך היו, נראה עוד שנה. ובאתי בחזרה למונטריאול ואמרתי לאשתי, ממה נפשך? אם נסעתי לרבי, אני צריך לציית לו. אם לא התכוונתי לציית לו מלכתחילה, לא הייתי צריך לנסוע. ולא ידענו מה לעשות, פסחנו על שני הסעיפים, לא ידענו להישאר, לחזור ארצה. וכשבעה ימים אחרי היחיד שחזרתי למונטריול, אני מקבל טלפון מיהודי בשם פול קופר, שאומר לי שהוא נשיא הקהילה של שער השמיים ב... ב... בעיר פורט וויליאם באונטריו. העיר הזאת, יש, היו בה אז 120 משפחות יהודיות. ואמר לי, אדוני הרב, קיבלנו את המסמכים שלך ואת האינפורמציה עליך מלובביץ' פאונדיישן ומישיבי יוניברסיטי. ולנו יש 40 ילדים בחדר, ואף רב לא רוצה לבוא אלינו, משום שאין שם חינוך, אין אצלנו חינוך לילדים של הרבנים. והואיל ואתם נשואים טריים ועוד אין לכם, אין לכם ילדים, מצווה עליכם לבוא אלינו. אז אמרתי לאשתי, זה מה שהרבי התכוון. <אף> אני הבינותי שהרבי העביר את כל, את, כל המס... את כל ההתרשמות שלו ואת שמי ואת כל האינפורמציה עליי לאנשי החצר שלו, למס... למזכירים שלו, והם אשר העבירו את זה למשרד של ישיבי יוניברסיטי, שתפקידו היה לשבץ רבנים בקהילות בכל רחבי היבשת האמריקאית.